פוטי הציצית, אני זוכר את כל מצוות השם. רש"י הקדוש אומר לי ציצית בגימטריה 600 ועוד חמישה קשרים ועוד שמונה חוטים 613. הספתי חכמים מסביר רש"י בא אחרי התקנה, כי החמישה קשרים והשמונה חוטים זו תקנת חכמים, הם תקנו כדי שאני אזכור. הרמב"ן מקשה על רש"י, א', בתורה כתוב ציצית חסר י', אז יש לי 590 ולא 600. ב', הרי מהתורה מספיק, הרי לדעת בית הלל בכלל אין לנו ארבע חוטים שמתפלגים לשמונה, אלא שלושה שמתפלגים לשש. ומהתורה מספיק לי קשר תחתון ועליון דאורייתא ולא חמישה קשרים, אז אין לי 600, יש לי 590. לפי בית הלל אין לי 8, יש לי 6. ומהתורה בכלל אין לי חמישה קשרים אלא שלושה. הרמב"ן לא מסכים עם רש"י שהציצית תזכיר לי לקיים את המצוות בגלל הגימטריה 613 תרי"ג. אלא אומר הרמב"ן, אבל הזיכרון הוא בחוט התכלת. חוט התכלת. שרומז למידה הכוללת הכל, שהיא בכל והיא תכלית הכל. ולכך אמר, הוא זכרתם את כל מצוות השם. הכל, מתוך המילה התכלת, יש לי את המילה הכל. התכלת מזכירה לי לשמור את כל מצוות השם. וזהו שאמרו, הוא שולח אותנו לגמרא במנחות, אבל קדימה יותר, במג' עמוד ב', מפני שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. והדמיון בשם גם הגוון תכלית המראות, כי ברחוקם יראו כולם כגוון ההוא, לפי כך נדחה תכלת. הרמב"ן שולח אותי לגמרא במנחות ממגים אל עמוד ב', שבן אדם מתלבט עם לחתו או לאו, יש לו עכשיו איזשהו ניסיון, יצר הרע אומר לו לחתו, הוא מביט, ציציץ זה מלשון מציץ מן החרקים, הוא מציץ בציציות שלו, והוא נזכר, הוא רואה את התכלת, התכלת דומה למה? לים. הים דומה לרקיע. מה יש ברקיע? כיסא הכבוד, איי, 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 לא לחתו. זה מזכיר לו, לא לחתו. צריך להבין את הגמרא הזו, שתכלת דומה לים, וים לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד, וזה מה שמזכיר לי, לא לחתו. צריך להבין את זה. אז כבר נראה אור החיים וכלי יקר, איך על ידי שאני מביט בתכלת של הציצית של החילזון הזה, שעולה פעם ב-70 שנה, והוא כעין ים בתוכו, אולי הוא היה מימי, וצורה של דג מבחוץ, ומהדם של החילזון הזה, הצבע של הדם שלו, הוא לא אדום, הוא לא ורדרד, הצבע של הדם שלו, תכלת. והתכלת הזה אמור להזכיר לי את הים. למה לא ישר את הרקיע? לא, אלא כבר נראה. התכלת הזה אמור להזכיר לי את הים, הים את הרקיע. מה יש ברקיע? סתם שם הכיסא הכבוד, אוי, ואני לא שומע ליצר הרע ולא חוטא. הסבא מכלם שואל, למה שהתכלת הזה יזכיר לי את הים, הים תרקיע, רקיע כיסא הכבוד? אני רואה תכלת, אני אזכר בבריכה שאתמול שחיתי, גם המים היו נראים בצבע תכלת בגלל אבני הפסיפס, הגוונים של הכחולים למטה. אולי התכלת יזכיר לי את הקיר שלי בסלון שצבענו בתכלת. אומר הסבא מכלם, על ההלכה שנפסקת על פי הגמרא לא להסתכל בבגדים צבעוניים של אישה שתלויים על חבל הכביסה. אתה רואה את בעלה, גבר תולה. הוא בכלל תלוי באוויר, כולם ישנים. אתה רואה בגדים צבעוניים? כולם מבינים למה על ידי הבגדים צבעוניים הללו אסור לי להביט בהם, כי זה יביא לידי הרהורים. מסתכל על בגדים צבעוניים, כאן אף אחד לא שואל. למה? מי שהראש שלו נמצא בתאווה, אז הוא מבין מיד איך הבגד הצבעוני מזכיר לו אישה. הוא אומר, מי שהראש שלו בעבודת השם, מי שהראש שלו ביוד כבבקה, מי שהראש שלו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כפי שאמרנו, אמרי אמרת, בגיל 7 היו לו בעיות כתיבה, בעיות קריאה. סידרו לו איזשהו מורה פרטי, והמורה אומר לו, יש לי תרגיל. אתה רוצה את העין, חושב על המילה כחול. איך כותבים כחול? עם חטא או עם חף? תעצום עין, תראה איך זה נראה לך. רעיון, כיסא. עם ה' בסוף או עם א'. תעצום את העין, תחשוב איך כותבים כיסא. תחשוב רגע על המילה לפני שאתה כותב אותה, שיטה לא להגיע לידי שגיאות כתיב. הרבנית לא הבינה למה השיטה לא עובדת. היא לא הבינה. השפת אמת, בעלה, אביו של האמרי אמת, רבי יהודה לייב אלתר, אביו של רב אברומותחה, האמרי אמת, הוא אומר לה, אני חושב שאני יודע למה השיטה לא עובדת. אומר לו, אברומותחה, כי אתה עוצם את העין וחושב על המילה כיסא, שולחן. אתה עוצם את העין, אתה רואה את המילה כיסא, אומר לו, אני לא יכול לראות כיסא. למה? כי הרגלתי את עצמי כבר שנים, אני עובד על עצמי, שברגע שאני עוצם את העין, אני רואה יוד כבב כי. עבדתי על עצמי. לעצום את העין לראות י' כו' כי אני לא יכול לראות מילה אחרת.
אז יהודי שחי את הקדוש ברוך הוא, כל דבר מזכיר לו את הקדוש ברוך הוא. הוא רואה את חלת, זה מזכיר לו ים שמזכיר רקיע, שמזכיר כיסא הכבוד. מי שחי את הקדוש ברוך הוא, כל דבר מזכיר לו. בן אדם שמתעסק בבנייה. הוא הולך ברחוב, הוא ישר רואה, כאן מרפסת יוצאת, כאן לא יודעת, כאן בפנים, כאן עוד מעט תהיה בפנים. בן אדם שלא עובד בזה, הוא בכלל לא יכול, יכול לעבור רחוב שלם ולא לראות בכלל עניינים של בנייה. בן אדם שהוא עובד בריצוף מדרכות. כל רחוב שהוא הולך, נכנס לו בתודעה, כאן ריצפו באבנים החדשות, כאן בישנות, כאן שילמו את הביוקר, כאן את הבזול. בן אדם אחר הולך ברחוב, הוא לא זוכר בכלל, יכול 10 שנים לעבור כל בוקר באותם רחובות, שאל אותו אחר כך איזה רחוב האבני שפה בצבע ורוד ואיזה בצבע אפור, הוא לא זוכר בכלל, זה לא מעניין אותו. יהודי שחי את הקדוש ברוך הוא, אז כל דבר מזכיר לו. אז היצר הרע יבוא ויגיד לו לחתו, הוא יסתכל בציצית, הוא ייזכר בים שמזכיר לו את הרקיע, שמזכיר לו את כיסא הכבוד. מרן החפץ חיים, הוא לא היה בעל משלים, אבל כל דבר הוא הביא משל לגן עדן, לגיהנום, לכוח הדיבור, ללשון הרע. הוא חי את עבודת השם. הבית הלוי חי איתו ביחד, ואז קראו לו להיות רב באיזושהי עיירה. 10,000 איש, אמרו לבית הלוי, 10,000 איש מחכים לך שתפנו להורות להם, כולם ישר לבשו אותו בגדי שבת וקבלת פנים, והבית הלוי רץ אליהם. הוא אומר החפץ חיים, אם ככה היינו חיים את המשיח, כולם מחכים לו, מחכים, לובשים בגדי שבת, הוא היה מגיע. אם היינו חיים את זה, כל דבר החפץ חיים דימה. גן עדן גיהנום, כל דבר. אמרו לו שהוציאו טלפון, סך רחוק. טלפון בעברית זה סך רחוק. על ידי חוטים אני יכול לדבר כאן ושומעים בן אדם רחוק יותר. אמר החפץ חיים, איי, למה נותר הטלפון? ללמד אותנו שבן אדם מדבר לשון הרע כאן והוא פועל שם. כל דבר זה מה שעניין אותו. ואז הגיע סרטונים. ללמד אותנו שכשנבוא למעלה יראו לנו בסרט נע את הכל. היית מסביר את זה לאנשים לפני 100 שנה, אבל אם אתה רוצה מהם, איך יכול להיות שיראו לך את החיים שלך? היום לכל בן אדם בבית יש לו סרטונים שמראים את החיים שלו. הוא חי כל הזמן את הבית דין של מעלה. אני כל הזמן נרגיש בערב דיון. אני בערב דיון בבית דין של מעלה על כל מעשיי, על כל רגע. רב אברום גנחובסקי הלך בבני ברק. מה הבניין גבוה? מה היה כתוב בראש הבניין למעלה? היום כבר הרסו, עשו שם פרויקט. אוסם. הסתכל למעלה ישר מה הוא ראה, שאלו אותו, מה מעניין את הרב אוסם? הוא חושב אם זה הבמבה או הביסקי, הוא בכל מקרה לא אכל שום דבר, לא משנה באיזה כשרות. הוא אומר, אני רואה אוסם ראשי תיבות, אבנו סכינו ומסעו. ולמה זה בגג? אבנו וסכינו ומסעו שהניחן בראש גגו ונפלו ברוח מצויה והזיקו. רב משה פיינשטיין, פעם ראו אותו בארצות הברית, נעמד ליד חלון ראווה. מגפיים, נעליים, סנדלים, מה? חושב מה לקנות? לא, אני חושב איזה נעל קשרה ואיזה פסולה לחליצה, הסנדל הזה יש לו בעיה, כן קשרים, לא חוטים, זה מה שעניין אותו, זה מה שעמד לו בראש. מספר רבי יצחק זילברשטיין, חתן דבי נשיאה של הרב אלישי ולעבדי בין חיים לחיים, הוא אומר, נסעתי עם אורי חמי, והיה GPS, אז היה אז משהו חדש. ווייז עם אינטרנט והרב אלישי, ויכול להיות שלא יכולו להיות באותה רכב. אבל GPS היה, הרב אלישי מתעניין, מה זה? פעם ראשונה הוא נכנס, ימינה, שמאלה. הוא אומר לו, זה משהו מיוחד, זה משהו חשמלי, שהם יכולים מתחילת הנסיעה פה לנווט לך את הכבישים שם, ובאופן אוטומטי, אין פה בן אדם שמקריא. הוא אומר לו, זה אוטומטי, אומנם אפשר לשחק, לעשות קולות של הרב עובדיה וזה, אבל הוא אומר, זה אוטומטי, זה מובנה. אוטומטי, אתה מתחיל את הנסיעה עכשיו, נסיעה של 3 שעות, כבר הכל מוכן, איפה יגידו לך ימינה שמאלה? רשויים, הוא אומר הרב אלישיב, הוא אומר, רשויים הם רשויים. הוא אומר, מי רשויים? מה קרה? הוא אומר לו, מי? חברת החשמל. מה קשור? אם הם יכולים להמציא כזה מנגנון שבאוטומטית פועל שעות קדימה, אז למה הם צריכים לסבך אותנו עם מייסה שבס? שיתקינו את כל החשמל בערב שבת, שיעבוד באופן אוטומטי כל השבת, ויסגרו את החברה לשבת. למה הם צריכים לסבך אותנו עם מעשה שבת, ותלמידי החזון איש רק עם גנרטור, וערב שאומרים שמזמן שכן מותר? למה לסבך אותנו עם מייסה שבת? הם סתם רוצים לעשות לנו מייסה שבת, ולהרוויח מזכורות באותו יום. ישר אותו עניין מה-GPS, אולי נרוויח פה איזה הלוכה להלכות שבת. לא זוכר על מי מספרים את זה, אולי זה על הרב שטיימן, נדמה לי על הרב שטיימן, שנסו איתו בארצות הברית ליד מגדלי התאומים, זכרונם לברכה. היום מגדלי התאומים ברמת גן יותר גבוהים מאלו של ארצות הברית, אתם יודעים. כי כאן זה, לא יודע כמה, 15 קומות, ושם זה 0 כרגע. הרב שטיימן היה הולך, עבר ליד מגדלי האטומים, וראו אותו מסתכל למעלה, למטה. מה ראשי ומתבונן, סופר כמה קומות? הוא אומר, לא סופר. אבל אם אמרתם לי שיש כאן מעל 100, 120 קומות,
אז ייתכן שבאותו הרגע, באותו הרגע, באותו הבניין, יוולד ילד אחד בקומה אחת, וילד אחד בקומה 119, והברית שלהם לא תהיה באותו יום. כי משם רואים את האופק ברור יותר, אז שם זה יהיה רגע אחרי השקיעה, וכאן רגע לפני השקיעה. ורגע לפני השקיעה הברית תהיה 8 ימים עם אותו יום, והרגע שאחרי, בבין השמשות הולכים לחומרה, יעשו את הברית למחורת. ואם למחורת יצא בשבת, אז כבר ידחו את זה אפילו ליום ראשון בכזה מקרה, שזה ספק אם אתה בוא ביום בשמיני. אז הנה, יכול להיות שני ילדים, נולדו באותו רגע, הוא יהיה לו ברית בשישי, והוא בחמישי, הוא בשישי, או אפילו הוא בשישי והוא בראשון. ואם יום טוב ויום ראשון, אז יכול להידחה לשני, ואם 2 ימים של ראש השנה, או יום טוב של גלויות, שלישי, איזה יופי, 4 ימים הבדל בברית, נולדו באותו רגע. זה מה שעניין אותו מבחינתו, זו הסיבה היחידה שהקדוש ברוך הוא ברא בניין ב-120 קומות, שנוכל לחשבן כאן את הנפקות ההלכתית, את הנפקמין ההלכתית. אנשים שחיים את הקדוש ברוך הוא, אז שעבדו על עצמם, אז התחלת יזכיר להם את הים, הים את הרקיע, רקיע את כיסא הכבוד. אבל זר לא יבין את זאת. זר יכול ללבוש ציצית, וזה לא יזכיר לו כלום, יזכיר לו את החיילים שלובשים ציציות לפני כיפה. לא יזכיר לו דבר אחר. אומר האור החיים הקדוש, והיה לכם לציצית. הוא מביא את הגמרא, שוב הכל זה שם במנחות, מנחות ממגימל. רבי מאיר אמר, בן אדם שלא לובש ציצית, או שהוא לא לובש תתחלת, או לא את הלבן, או מזלזל בציצית, אז יבואו ויתבעו ממנו בשמיים על זה שהוא לא לבש תתחלת, ועל זה שהוא לא לבש את הלבן, אם אין לנו תחלת, אז אין. גדול עונשו של הלבן יותר משל התחלת. העונש על זה שלא לבשת את הלבן יותר גדול מהעונש של התחלת. למה? מצוי. אומרת הגמרא משל למלך שקרא לנתינו ואמר לו, תביא לי חותם. חותם, חותמת, היו חותמים על העבדים או על הבהמות, חותמת מיתית, ולפועל אחר הוא אמר, תביא לי חותמת מזהב, ושניהם לא השיגו. עונשו של מי גדול יותר? של זה שלא הביא את של עתיד. כי חותמת של זהב זה לא מצוי. מראש המלך ידע, יכול להיות שהוא לא ישיג. אבל חותמת של עתיד מצוי בכל מקום, לא הבאת סתם מעצלות. סתם כי אתה שם עליי פס, אז עונשו יהיה גדול יותר. שואל שם התוספות, מה הוא קשור מדמה את הציצית, הלבן והתחלת לחותם של טיט וזהב? מה מיוחד בחותם? תגיד סתם, תביא לי חופן של זהב, חופן של טיט. מה מיוחד בחותם? אומר, חותם היו עושים חותמת ללבדים. מל בן אדם יש לו 100 עבדים, היה שם לכל אחד חותמת, איפשהו על גופו, על בגדו, זה העבד שלי. על הבהמות היו שמים חותמת, גם היום יש מספר, היא מערפת שלי. הוא אומר, זה סמל לעבדות. אז הוא אומר, הציצית, החותם הוא סמל לעבדות. ויש את החותם הלבן ויש את החותם התחלת. ומי שיתרשל בתחלת, פעם ב-70 שנה עולה החילזון, פחות יפגעו ממנו. מי שמתרשל בלבן זה הרבה יותר מצוי. במשכן התחלת, 50 שקלים, כולל הציציות כבר מוכנות, אתה יכול גם להכין אותם בעצמך, יותר מצוי. יותר מצוי, אבל הנקודה היא חותם של עבדות, אומרת תוספות במנחות, מה שמדמה חותם של טיט לציצית, שכך עושים לעבדים. והציצית מעיד על ישראל שהם עבדי הקדוש ברוך הוא. יוצא לפעמים לטייל בחול וכדומה, היום זה נהיה באופנה. היום זה באופנה. סיפרתי לא מזמן יהודי, לא זוכר איפה הוא סובב בעולם, עצר אותו בן אדם, אומר, אני רוצה לסקר על החוטים שלך. הוא חשב אולי אנטישמי. הוא אומר לו, אני מתעסק באופנה, והיום זה מאוד אופנתי, חוטים שמשתלשלים מהבגדים, והוא הראה לו שגם הוא יש לו חוטים. הוא אומר לו, אבל שלך, you're nicer than me, שלך הרבה יותר יפים משלי, מי המעצב אופנה שלך? הוא שאל אותו. הוא אמר לו, הרבה יותר יפים, הוא ראה כמה קשרים, כמה חוטים, ואיך אתם עושים את זה דק יותר וזה לא נפרם? הוא אמר לו, שלך הרבה יותר יפה משלי. הוא היה באלה מהמחיר, שם זה בגד אופנה, זה עולה הרבה, הוא סיפר לו שזה יוצא פה ב-$13. הוא הסביר לו, החוטים הללו הם סמל שאנחנו עבדים של אלוקים. להזכיר לנו, חותם, להזכיר לי, למה אני כאן? ברוך הוא אלוקינו, אפשר לשאול אנשים, למה באנו לעולם הזה? אתה רואה שאנשים מבוגרים, ואתה רואה שהתשובה לא שגורה על פי. בשביל מה הגענו כאן לעולם הזה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם וגמורות 80 שנה, ובעזרת השם הלוואי ונזכה ל-120, ויש דעה שכשיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן, תסור המוות מעלינו בכלל. בשביל מה באנו לעולם הזה? 2 מילים. לעשות רצונו. ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. כבודו זה רצונו. כפי שכבודו של אדם זהו רצונו. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיהיה בטל רצונו.
עשה רצונו כרצונך כדי שיעשה רצונך כרצונו. בטל רצונו, בטל רצונך בפני רצונו כדי שיבטל רצון אחרים בפני רצונך. בשביל זה באנו לעולם הזה, לעשות רצונו. איך אני יודע מהו רצונו? חמשה חומשי תורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, שולחן ערוך, רמ"א, משנה ברורה, ילקוט יוסף. ללמוד מה זה רצונו, מצוות פרדן המקום, בין אדם לחברו, ללמוד כל היום וכל הלילה איך לקיים את רצונו. אבל באתי לעולם בשביל לקיים רצונו. לא בשביל לעשות מה שבא לי, מה שנחמד לי. אני לא מתחתן כי זה נחמד לי, אני מתחתן כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותי, פרו ורבו. אני לא מכבד הורים כי זה משתלם לי, אני מכבד הורים כי הקדוש ברוך הוא אמר, קבל את אביך ואת אמך. באנו לעולם בשביל לעשות רצונו, אנחנו עבדים שלו. אבל היצר הרע עובד שעות נוספות, הוא לא רוצה שנעשה רצונו. הוא מדי פעם מפתה אותנו לעבירה, יש לנו ציצית. נביט בציצית ונזכור, חותמת. אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. והציצית מעיד על ישראל שהם עבדי הקדוש ברוך הוא. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אומר האור החיים, פירוש. כשיביטו בסימן עבדותם, בציצית שזה סימן העבדות, ייתנו לב שאינם בני חורין. אנחנו לא בני חורין, אנחנו לא עם חופשי בארצנו. לעשות כחפצם במאכלם, במלבושם, בדיבורם ובכל מעשיהם. זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, חינם בלי ברכה לפני, בלי ברכה אחרי, לא? כעבד שאימת רבו עליו, ולעמוד בשעה שהאדון מצווה לעמוד ולעשות כל מלאכות שציווה השם לעשות. השם אומר לך, עכשיו תעמוד, 18, תעמוד, נכנס רב גדול. עכשיו תשב, שיש בביתך. עכשיו תשב, אתה מברך בישיבה. אתה רעב, תאכל ברכה לפני, ברכה אחרי. רגע, אתה לפני קידוש, לא אוכלים. רגע, יש צום, לא אוכלים. כל דבר. פתחת את הבוקר, תכננת לנסוע לשם, לפה, טלפון מאבא, אתה יכול להקפיץ אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב לו. תפילה לפני הכל, אתה לא קם מתי שנוח לך. לא נרדמתי עד 5 לפנות בוקר, אז אני אקום מחר ב-10. זמן קריאת שמע מותק ב-8:30. אתה חייב לקום ב-7:45, להספיק תפילה. להשכים לבית המדרש. לעשות רצונו, אני קם, אני עומד, אני יושב, אני אוכל, אני מדבר, אני עבד. כפשוטו, אני עושה רק את רצון בוראי. ולא תטורו, וממילא ממשיך הפסוק, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תטורו אחרי אלוהיכם ואחרי עיניכם, לצד שהנגלה הוא דבר שהעין חפצה וחושקת בו. העין רואה דברים, והלב חומד אותם. ומצוות המלך היא ציווי עשות הפך הרצון הטבעי. עבד מבטל את רצונו בפני בורו. הציצית אמורה להזכיר לי, גם אם העין חומדת לעשות א', אני אעשה ב'. וסנוע הערב המורגש. ומין הנמנע שיעמוד בדבר. דרך הטבע, שבן אדם הולך עם מה שבא לו. דרך הטבע, עייף, ישן, רעב, אוכל. דרך הטבע, בן אדם עושה מה שבא לו. אלא בהערת סימן עבדותו הוא יחופהו, להפוך את עינו וליבו, להפוך אשר עינו וליבו שם יחפוץ. הלב והעיניים כל היום חומדים, הסית רעך הדואג שיחמדו, והתפקיד שלנו שהציצית מזכירה לנו, אנחנו עבדים, מתגברים על הלב, מתגברים על העיניים. המשך האורחיים הקדוש, למען תזכרו ועשיתם, התבאר על דרך חומרם במנחות תף קדימה, ממדלת עמוד א', מעשה באדם אחד. ידוע שהייתה זונה ששילמו לה 400 זהובים, הייתה עשירה גדולה, והוא הגיע עד אליה ושיגר לה 400 זהובים, והשפחה אומרת, הוא עומד כאן בפתח, והיא עושה לו 7 מיטות, 6 מכסף, 1 מזהב, וסולם בין אחד לשני, ומחכה לו למעלה, והוא מטפס, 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 7 קומות, מגיע, מתיישב על ידה, היה דבר אחד שהוא כן הקפיא, ציצית. ואז הציצית שלו תפכה לו על פניו. ירד למטה על הארץ. היא ירדה על ידו והיא מאוד נפגעה. איזה מום ראית בי שפרשת ממני. הוא אמר לה, העבודה, לשון שבועה, הוא אמר לה, שלא ראיתי אישה יפה כמותך מקצה העולם ועד קצהו. אין לך שום מום. אלא שהציצית הזכירה לי שאני עובד את בורי, חזר לבית המדרש. והיא השביעה אותו. תגיד לי את שמך, תכתוב לי. שמך, שם עירך, שם רבך, עניין אותה. היא באה להתגייר, היא באה לרבי חייה. יש שם כמה גרסאות בגמרא, פשוט רבי חייה. היא באה להתגייר, והוא שאל אותה, אולי אסור לך, כי אנחנו לא מגיירים לשם נישואין, אולי נתת עינייך באחד מן התלמידים, והיא הביאה לו את הפתק הזה, ואז הוא הבין שהיא לשם שמיים, כי אמנם היא רצתה אותו, אבל היא עשתה את זה כי היא הבינה את גדלות הבורא התברך, והיא התגיירה והתחתנה איתו וכו'. ועד אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא, הוא הרוויח על ידי שהוא כפה את יצרו,
הוא הרוויח גם בעולם הזה שהתחתן ועם אישה כל כך עשירה ויפה, והוא הרוויח את העולם הבא. הסיפור הזה בא להראות לנו שהציצית מזכירה להתגבר על התאוות. והוא אומרו, למען תזכירו. פירוש שהציצית הוא יזכיר אתכם וימנע אתכם מחתום מכל מנחה. זה לא סתם החוטים הללו לקיים מצוות עשה של ארבע כנפות, נכון. להזכיר לי כל רגע, להסתכל בציצית, לא רק בתפילה. לא רק בתפילה. הספורנו נדמה לי כותב, בתפילה בכל מקרה בן אדם לא יחטא. יש לך תפילין על הראש, אתה באמצע תפילה, אתה בבית כנסת, גם כשאתה סתם באמצע טיול, ציצית. להזכיר לך כל רגע, המטרה היא דווקא כל היום. אומר, דוד המלך מדבר על השביעית, שיש כל הזמן ארבע כנפות של ציצית, ושני תפילין ומזוזה, מזכיר לך כל הזמן. כשאתה לא בבית, נשארת רק עם שש. כשאתה בלי תפילין, נשארת רק עם הציצית. ואז הוא היה לבד בבית המרחץ, אז למה נסח על השמינית? כי נשאר לו לפחות את הברית מילה. אבל כל עוד אנחנו לבושים, אז הציצית היא כל הזמן עלינו להזכיר לנו את עבדות אלו. ולזה דקדק לומר, ועשיתם. למה זה ועשיתם? הרי הציצית מזכירה לי לעשות. היא גם מזכירה לי, כגון במקרה דנן, לא לעשות. היא מזכירה לי לא לעשות. מה זה ועשיתם? כמו שאמרו בקידושין למתת עמוד ב', ישב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה, והעמידו הבא לידו עבירה. מדובר שם במקרה שבא עבירה, ראית את הציצית, התגברת על העבירה, זה נחשב הרגע שעשית מצווה. עשית מצווה, זה ממש כמו שעשית מצווה. בא לך חשק לעבירה, הסתכלת בציצית, התגברת, קיימת וראיתם אותו וזכרתם, וזה נחשב לך שעשית הרגע מצווה. כפשוטו, עשית מצווה. שואל האורחיים, הרי יש הרבה סוגים של סימנים. הרבה מלכויות נותנים חותמות. אז מה מיוחד בציצית? שנזכור שהיא מארבע רוחות. היא מארבע רוחות להזכיר לנו שהיא שייכת למלך מלכי המלכים, שהוא היחיד ששולט בארבע רוחות השמיים. ולכן לא ג' ולא א', אלא דווקא. ואז הוא מסביר למה יש לי חטא חוטים, כי זה ביחד שם הוויה ושם אדנות, וראיתם אותו וזכרתם. אנחנו מצווים על ידי הציצית, לראות בציצית, וזה אמור להזכיר לנו לא לחתום. וקיימים מזה מצוות עשה כל רגע. אומר הכלי יקר. הכלי יקר מביא כאן שני פירושים נפלאים על כל העניין של ציצית. ועשו להם ציצית וגומר. הוא אומר, כל תוכן הפרשה צריך ביור. הכלי יקר היה דרשן. האור החיים דייק בפשט של הפסוקים וסדר את המילים. הכלי יקר היה דרשן. והכלי יקר שואל, איך יזכור את כל מצוות השם על ידי שיסתכל בחוט של תחלת? הוא לא הולך עם הגימטריה של רשי, הוא מביא את הגמרה של ים רקיע שמזכיר את כיסא הכבוד, אבל איך זה עובד? למה דווקא התחלת הזה, הציצית, אמורה להזכיר לי? הוא שואל, טכניקה, אני איך מדבר לקהל? איך? הוא שואל הכלי יקר, איך אני מלמד אתכם על ידי הציצית לזכור לא לחתו? בן אדם עכשיו זה חוכמה, אנחנו חושבים באמת המדרש, אבל כשאתה ברחוב ומגיע לידך עבירה, צריך להתגבר עליה. איך הציצית תעזור לי להתגבר? ונראה לפרש זה העניין משני דרכים. אדם שלא לובש ציצית, גם אם הוא נקרא ביטול עשה, גם אם לא, כי אין לו עכשיו בגד של ארבע כנפות, אבל ודאי שכשהוא לא יתגבר על העבירה, יבואו ויגידו לו, אתה כמו מזיד, כי אכלת ללבוש ציצית וזה היה מזכיר לך. הדרך הראשון הוא אומר הכלי יקר. על דרך שאמרו בספרי, הוא מביא את הגמרא במנחות שהביא הרמב"ן, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי לשמשכם. שמה שינו מידתם, יש לנו רקיע ויש לנו ים. מה ההבדל בין עבודת השם של הרקיע לבין עבודת השם של הים? מה ההבדל בין עבודת השם של המים לעבודת השם של השמיים? שימו לב, יש הבדל. השמיים עובדים את הקדוש ברוך הוא מאהבה, והים עובדים את הקדוש ברוך, עובד את הקדוש ברוך הוא מהירה. בוא נראה. עכשיו מדברים בשמיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל. הסתכלו בשמיים שבראתי לשמשכם. שמה שינו מידתם, אולי פתאום שינו את הגובה, את הצורה, או שמא עלה גלגל חמה מן המערב, אולי השמיים החליטו היום במקום שהשמש עולה מהמזרח, שהוקעת במערב, נעשה הפוך, בלבלנו את העולם. לא. ולא עוד אלא ששמח לעשות, השמיים שמחים לעשות רצון בורא. וכן הוא אומר לעניין הים, אותו הדבר עם הבדל קטן, גדול. האותי לא תיראו וגומר, מדבר לשון עירה, הרי כל גל רוצה לנפץ את העולם, להחזיר את העולם לתוהו ובוהו. מה זה היה בשעה הזאת שהשתלטה לי פה? חוף, בניינים, אנשים. תראו מה זה, נדנוד אחד של צונמי.
אשר שמתי חול גבול לים. יש את החול שזה הגבול, אתה לא יכול לעבור. אם הים ברגע אחד ישנה מידה, רק בקילומטר, רכיב עיר שלמה, ערים, גוש דן. שמה שינה מידתו? הים שינה את המידה? לא. ולא עוד אלא שמצטער לעשות ואין יכול שנאמר והתגעשו ולא יוכלו. לים, לכל גל, יש רצון להחריב את העולם, והוא מצטער והוא לא עושה כי הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא. הים עובד בדיוק את המידה שלו כי הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא. השמיים עובדים לפי המידה וגלגלי החמה מאהבה. כך מביא המדרש. מכאן ראיה שהים אינו משנה מידתו מהירה, שהרי מצטער לעשות ואינו רשאי. השמיים בשמחה מקיימים את מידתם, והים הוא מצטער על כך, אבל הוא עובד את הקדוש ברוך הוא מהירה. והשמיים אינן משנה מידתם מאהבה, כמו שאמרו, ולא יודע ששמח לעשות. זה המיוחד. לכאורה הציצית התחלת, שתזכיר לי ישר את הקדוש ברוך הוא. מה זה העניין של הים? ואחרי הים מגיע הרקיע. יש פה שני עבודות של הקדוש ברוך הוא. הציצית מזכירה לי לעבוד השם דרך הים, והים מזכיר לי דרך הרקיע. ואחר כך כיסא הכבוד. שלושה שלבים. והנה בעניין התחלת אמרו הבטונות וכולם לברכה, מנחות ממגים ולמוד בית, אנחנו כבר מכירים את הגמרה, שהתחלת דומה לים, וים דומה לרקיע, והרקיע דומה לכיסא הכבוד. דומה. זה לא אותו תחלת. דומה. אפשר לראות את החיבור של הים עם השמיים, זה לא בדיוק אותו צבע. הים טיפה יותר ירקרק, השמיים יותר נוטים לכחול, זה לא בדיוק אותו צבע. והאם הרקיע דומה לכיסא הכבוד או צבע אחר, לא יודע, כי לא ראיתי כיסא הכבוד, אבל כנראה זה גם דומה. וגם התחלת של החילזון, אומר לי, הכלי יקר, הוא דומה לים, הוא לא בדיוק הצבע של הים. ובוודאי פירושו שצבעים אלו בדומה לדומה, כי אין תחלת דומה לרקיע, לא בדיוק, אלא כל אחד נוטה בציבו אל הדומה לו, וכל אחד עמוק מחברו. שלבים בעבודת השם. דומה, תתקדם שלב אחד, אבל תעמיק יותר. תתקדם שלב, תעמיק יותר. אתה לומד איקס שעות ביממה, תוסיף עוד קצת. או בכמות או באיכות. תלמד קצת יותר לעומק, קצת יותר בהבנה, קצת יותר בריכוז. וכמאמר זה חתם כל העניין לומר, מה העניין ההסתכלות בחוט שתחלת, לשיזכור על ידי זה כל מצוות השם, ולא יוצא מן המידה אפילו כמלוא נימה. השמיים הם מדייקים. אם לא בריתי, יומם ולילה שומעות, רחוקות שמיים וארץ לא שמתי. הים מדייק עם המידה. אם הוא רק בשבילו, זה כמו בשבילנו, כמו בשבילנו עוד פעם אחת להעיף מבט, חוסר צניות, או רגע לאכול בלי ברכה, זה בשביל הים רק לזייף 10 קילומטר על הר גוש דן. רגע. אלא לפי שהתחלת דומה לים, ועל ידי שיסתכל בחוץ זה יזכור אל הים הדומה לו. התחלת יזכיר לי משהו דומה לי, בצבעו. ויהיה דומה כאילו היה ים נגד עיניו. אם זה מזכיר לי, זה כאילו בא מולי עכשיו. אם בין אנשים, יש בן אדם שנפטר, אני מכיר יהודי, חזר בתשובה, אבל יש לו טיליון מתחת החולצה עם המראה דמות של אמא שלו. הוא מסתכל בזה, זה מזכיר לו, הוא רואה את אמא שלו מולו, זה מרגיע אותו, הוא רואה אותה מולו, היא עכשיו חיה איתו, היא בן יחיד, חיה איתה ביחד שנים, גם היה רווק עד גיל מבוגר, זה מזכיר לו אותה, טיליון כזה. אנשים שמים עכשיו טיליון, שם ישמו של אחינו בשוויה, להזכיר להם את אחינו, להזכיר. אז הבן אדם יש לו עליו ציצית, והתחלת הזה מזכיר את הים, ואז הוא כביכול רואה את הים. הוא רואה גלים שבאים להחריב את העולם ונעצרים. הוא מזכיר לעצמו, אם הים הזה מפחד מהקדוש ברוך הוא, שחלילה לא יקה בו. הים הזה מפחד מהקדוש ברוך הוא, ולכן הוא לא עושה את רצונו, כי רצונו להמשיך הלאה עם הגלים, והם נעצרים, בלי שובר גלים, נעצרים. אז גם אני, שאני רוצה עכשיו לחתו, שאני רוצה עוד פציעה, עוד מה, אני רוצה לדבר לשון הרע, אני רוצה רגע, רוצה לישון, רוצה כל דבר, לעצור, לעצור. יש גבול, יש מידה, יש מתי לקום, מתי לישון, מתי לאכול, ללמוד כל הזמן, לא לדבר לשון הרע, לא לחתו, כן כשר, לא כשר, בא לי, אבל אני עוצר, אני נזכר. התחלת מראה לי את הים מולי, הים, אימאלה, הגל מגיע, הוא עוצר, הגל מגיע, הוא עוצר, כי הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא. הים הזה הוא דומם. קל וחומר, אני שאני בן בחירה, ואני מפחד מהקדוש ברוך הוא, שאם חלילה אני אבגוד במידות, השם גם יכול לבגוד במידות. הרי הקדוש ברוך הוא מחיה כל רגע את ה-70 איברים שבעיניים, ואת האוזניים, ואת הנשימה, כל רגע, כל רגע, אם חלילה, אם יפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אפילו שעה אחת, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך, אני כביכול, לא בטוח, אני צריך את הקדוש ברוך הוא כל רגע, כל פיפס, להודות לקדוש ברוך הוא כל רגע על כל נשימה ונשימה. אני מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז גם אני שם לעצמי מידות.
התחלת מראה לי את הים, ואז התבונן במעשה הים שאינו יוצא מן המידה אפילו כמלוא נימה, אפילו טיפה, וממנו יראה וכן יעשה בקל וחומר, אם הים הוא דומם, אני שיש לי בחירה. כי הסתכלו היינו לשון ציצית, אמרנו מציץ מן החרקים, בשיר השירים, שיהיה מציץ ומסתכל בציצית, תזכיר לו את הים שלא משנה מידתו, כך לא ישנה מידתו מקל וחומר. כלי יקר מלמד אותי, איך באמת זה אמור להזכיר לי לקיים את המצוות? מפחיד. הים הזה שכל רגע רוצה להחריב את העולם והוא עוצר כי הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז גם אני, לעצור את עצמי, אני מפחד מהקדוש ברוך הוא. ואם יעבור אפילו על אחת מכל מצוות השם, הרי הוא יוצא מן המידה אשר מדד לו השם. השם שם לי גדרות, שם לי מידות, שם לי חוקים ומשפטים, לא לעבור מהם. לומר, עד פה תבוא ולא תוסיף, בזה מותר וזה אסור, גבולות, חוקים, מה לעשות ומתי כן, כך התחלת מזכירה לי את הים. עד כאן מה שלומדים מהים, לעבוד את השם מהירה, אם הים מפחד, קל וחומר אני. אך לפי שמן הים אין ללמוד כי אם לעבוד את השם מהירה. מה קשור שהים מזכיר לי את הרקיע? הים הוא שלב א' בעבודת השם, הוא עבודת השם מהירה. עבודת השם שלב ב' היא עבודת השם מהאהבה, וזה הרקיע. שהרי אמר בים ולא עוד, אלא שמצטער לעשות, שזה מהירה. וכמו שנאמר, אותי לא תיראו, נאום השם אשר שמתי חול גבול לים, אתם לא מפחדים ממני, כמו ששמתי חול גבול לים, והוא לא מעיז לעבור אותו, אז גם אתם אל תעברו על אף אחד ממצוותיי. שמע מינה שמן הים אין ללמוד כי אם העירה. אבל העושה מאהבה ועובד את השם בשמחה גדול מן הירא אלוקים, והוא הנהנה מיגיע כפיו בתורה, שנאמר בברכות ח' כי העושה בשמחה מאהבה נהנה מעצם היגיעה, אבל הירא אינו נהנה מעצם המעשה. יש יהודי שאמר לי, אני לא סובל שולחן שבת אצל ההורים שלי. לא סובל, אבל אבא שלי בעל ממון, והוא מדי פעם, פעם בשנה, לפני ערב ראש השנה, הוא מחלק לנו צ'קים, 13 ילדים, הוא מחלק לנו צ'קים. הוא נותן בדרך כלל לכל אחד 12 צ'קים קדימה. עכשיו, אני אף פעם לא ברור לי, אבל הוא יכול לתת לי 12 צ'קים ש-50 שקל כל צ'ק, זה מאוד נחמד, עזרה כלכלית, 50 שקל, פעם בחודש אפשר לצאת ל... אני יודע מה, 50 שקל. הוא יכול לרשום שם 10,000, לכל חודש, הוא נסידר אותי. 10,000 שקל כל חודש הוא יכול לרשום לי. זה לפי כמה חיבדתי אותו, כמה יש לו, כמה בא לו, כמה הוא חושב שאני מקפיד על תורה ומצוות. זה לפי, אוי ואבוי מי שהתלונן, שנה הבאה בכלל לא מוזמן לתור. הוא גם מבקש שכל אחד לא יראה לשני, אבל אני מבין שזה מקבל, אתה יודע, רואים אחר כך מי חי באיזה רמה, מי יוצא משם, רואים את החיוכים. אז הוא אומר, אני בפרט באלול, באלול יש חיזוק כזה. הוא אומר, אני בא לאבא שבת, אני פתאום מפנק אותו, הוא אומר, אני מפחד. הוא אומר, אני מפחד. בוא'נה, אני עם 10,000 שקל בלצ'ק, הוא אומר, זה מסדר אותי, אחרי זה לא בשבילי. עבודת השם, אני אוכל ללמוד בנחת, אני אוכל לעשות לאשתי, לילדים, אחרת. 10,000 או 50. עד שלא יבקש מני לשלם לו גם. הוא אומר, אני מפחד מאבא שלי, לא מפחד שיעשה לי משהו רע, יש עוד יותר פחד. יש פחד שאני יכול לגור בדירה שהיא על שמו ולא על שמי בכלל. הרבה משפחות, דווקא עשירים גדולים, חושבים הכל פיקניק, הכל רשום על שם האבא, כי זה העסק, זה שווה, מסובך להעביר מפרטי לפרטי. ואם חלילה אני נגדו, הוא יכול גם לתת לי צו לא נעים, ילד נחמד, אבל כבר התבגרת, עזוב את הדירה, תלך לבד, זה עוד יותר מפחיד. הוא לא רק לא ייתן לי, אלא גם ייקח משהו קיים. חודי לאדם שיש לו צ'קים שנה שעברה מזכורת חודשית, ברגע שהיא מפסיקה, הוא מרגיש שלקחו ממנו משהו. אז אותו יהודי אומר, אני מגיע להורים שלי שבת, אני במשך השנה שוכח, פתאום באלול אני נזכר, אני לאבי ואבי לי. הוא אומר, אני יביא לאבי ואבי, יביא לי צ'קים. הוא אומר, אני יושב שם שולחן, לא נחמד, לא זה, אשתי על הפלטה מכינה דברים אחר כך שאני אעבור רעב, אני גם מפחד מה אני אגיד שם, מה אני לא אשתי בכלל, אני אומר לדמייני דבק על זה, מה שלא תגידי, אמא שלי מתעצבנת, המרק היה טעים, לא נכון, יצא לי מפושל, תגידי, לא טעים בכלל, אפנו מכאן. אל תתחילי. אנחנו חושבים שם ברעד, בפחד, אבל צריך את הצ'קים. הוא עובד את אבא שלו מהירה, לפחות תשב שמה, תחשבן גם, קבל את אביך ואת אמך. תגיד את זה לעצמך 100 פעם, אולי אחת תהיה אמיתית וקיימת המצווה. אבל יש אנשים, אני יכול להגיד לכם על עצמי, כשאני הולך לאבא ואמא שלי שולחן שבת, בלי, אני רק במשפחה גדולה וכו', אי אפשר לבוא אליהם כל שבת, צריך להודיע מראש. ויש עוד אחים מתחת, תענוג. יושבים, קודם כל כיף לי להיות עם אבא ואמא שלי. כיף לי להיות איתם. כיף לי לשבת איתם, לשמוע בשלומם, להסתכל עליהם. כיף לי להיות עם אבא ואמא שלי, אגיד לכם את האמת. אני צריך לעבוד על עצמי שאני עושה אצלם הרבה דברים גם כיבוד אב ואם, כי בעיקרון אני עושה את זה בשביל הכיף שלי.
העבודה היא של יהודי. לא, אתה לא עושה כי כיף לך, אתה עושה כי ככה שם ציווה. אבל כיף לי לשבת איתם, וכיף לי האוכל של ההורים שלי, וכמובן, אשתי הכי טוב שיש, אבל כיף לי לשבת שם, ושפע, ונחמד, ומדברים, והסעודה, ותומכים אחד בשני. באמת כיף לי, אני מכין את הסעודה, טיקי נגמרה, יאללה, חבל, לא ניצלתי מספיק. כיף לי לשבת שם, אני בא מוקדם, יוצא מאוחר. כיף לי לשבת שם שבת. בן אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא מהירה, לכאורה אמור לקבל יותר שכר מההוא מאהבה, כי הוא מקריב יותר. ההוא מאהבה נהנה תוך כדי. אם אתה נהנה סדר א' 9 עד 1, אוי, אחת נגמר, לא הספקתי כלום, כמה כיף היה. לכאורה אתה אמור לקבל אחד בצער מאלף שלא בצער. אומר לי, הכלי יקר, עבודת השם מאהבה גדולה מעבודת השם מהירה. כי הקדוש ברוך הוא ברא אלינו את העולם בשביל אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. השם רוצה שנהנה בשבת, שנהנה ביום טוב, שנהנה בבית המדרש. השם רוצה שנהנה כאן בעולם הזה, הנאה של קדושה. אז העובד את השם מאהבה, הוא נהנה מעצם המעשה. כיף לי להתפלל, אני לא מבזבז עכשיו שעה, הייתי מעדיפות בחדר קושי. איזה כיף לי להשתבח בתהילתך. אמר לי פעם חבר, הרב אוסשינסקי, אומר להשתבח, רב בפולינה, להשתבח בתהילתך, אתה בא לפסוקי דזמרה, לא טיק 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 להספיק את הברכו, לאט לאט, כמונה מאות, ומנסה להבין כמה שיותר את המילים, ואיזה גדול השם, וכמה כיף, אתה שכחת מכל הצרות, ואתה משתבח בתהילות של השם. תענוג! יש אנשים, תענוג, אני יודע מה, לשחות בבריכה, יש אנשים, תענוג לאכול איזשהו מעדן. תענוג לשיר פסוקי תזמרה בבוקר. אז ישיר, דמיין בני ישראל עוברים בים בחרבה, קריאת ים סוף. מה, אני מפחד מהטלפונים, מהבנק, לא יודע ממי, הקדוש ברוך הוא, את הים קרה לי, את הבנק הוא לא יכול לשבור עם המינוס שלי בפנים. להשתבח בתהילתך, בתהילות של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא נורא תהילות, אני מפחד שאני לא מספיק יעלל אותו. ליהנות מעצם המעשה. השם לא רוצה שיהודי רק יעבוד מפחד כזה, אם אני לא מתפלל לבוקר, יכנסו לי במכונית. אם אני אומר לשון הרע, יחתכו לי את הלשון. אם אני אומר לשון הטוב, אני עושה רצון אבי שבשמיים. אם אני מתגבר על לשון הרע, תולה ארץ על בלימה, על מישהו שסותם את פיו בשעת מריבה, לא מדבר על אחרים, אני נהנה ללמוד. אין יותר מתוק מדף גמרא, אין יותר מתוק מסברה טובה ברמב״ם. לעבוד את השם מאהבה. העושה בשמחה מאהבה נהנה מעצם היגיעה. הוא נהנה מעצם היגיעה, אבל הירא אינו נהנה מעצם המעשה. כמו שאמרנו, יש בן אדם שחייב להגיע, חייב עכשיו דחוף מרחק הליכה שעתיים. אין לו מכונית, לא עובד את התחבורה הציבורית. 38 חום, הוא הולך, הולך. הוא לא אוהב את השעתיים האלה, אבל הוא צריך אותם. אם מישהו יציע לו טרמפ, הוא יקפוץ על זה וייסע איתו. אבל מישהו שעושה ספורט כי הוא נהנה עכשיו מהכושר, הוא חייב כל יום ריצה 40 דקות, זה מחיה אותו לכל היום. יבוא מישהו יציע לו טרמפ, מה קשור טרמפ? אני בכלל רץ במעגלים, אני לא צריך להגיע לשום מקום. היעד בסוף זה המקלחת. אבל אני נהנה מ-40 דקות הללו. נהנה מהמעשה, לא מחפש קיצורי דרך. יהודי שמחפש קיצורי דרך בעבודת השם, הוא עובד את השם מהירה, לא מאהבה. אבל הירא אינו נהנה מעצם המעשה. על כן אמר, דבר ראשון, תיזכר מהים. שהים רועד מהקדוש ברוך הוא לא לעבור את המידה, גם אתה לרעוד לא לעבור המצוות השם. על כן אמר, וים, שלב ב', וים דומה לרקיע. צריך לדעת גם את העירה, חייבים. אבל וים דומה לרקיע, כי על ידי שיזכור תמיד במעשה הים יהיה דומה כאילו הים תמיד נגד עיניו, ואחר כך יהיה דומה גם כן כאילו הוא מסתכל ברקיע תמיד. כי ים דומה לרקיע וממנו יראה וכן יעשה. מה הרקיע אינו משנה מידתו, ולא עוד אלא שהוא גדול מהים. איך אני מבין? אלא ששמח לעבוד, הוא שמח שהחמה כל בוקר זורחת מהמזרח ושוקעת במערב, הוא שמח להישאר במידה שלו, כך יעבוד גם הוא את השם בשמחה מאהבה. אז דבר ראשון, התחלת הזה מזכיר לי את הים, אוי ואבוי אם לעבור את המידה, אוי ואבוי לעבור המצוות השם, אוי ואבוי להגיד את הבוימם ולילה. דבר שני, אחרי שהגעת למידת העירה, הים מזכיר לך את הרקיע, לכן שני שלבים. הים מזכיר לך את הרקיע, שהרקיע שמח לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני שמח לקום עוד בוקר, תודה השם שאתה נותן בי את האמון, ואני שוב אפתח את הבוקר עם תפילה, ואני שוב אפתח עם לימוד, ואני שוב יעשה חסדים לאנשים, ואני שוב אמחל לאנשים שיכניסו אותי, ואני שוב יואב את כולם, ואני שוב בלילה אסיים בריבונו של עולם, הרי אני מוכר לכל מי שיכניס והקנית אותי. יש פוסקים שאסור לומר את זה אם יש מישהו שאתה כועס עליו, כי אתה משקר. אז איך זה נתקן חלק מהתפילה? כי נדרש ממך כל לילה למחול לכולם. הרי אני מוכל. כן, אני עובד אותך, הקדוש ברוך הוא, מאהבה. יש לנו עוד שלב.
דיברנו על הים, דיברנו על הרקיע, אחר יש לנו כיסא הכבוד. ואם יאמר העובד השם, מה יתרון לעושה מאהבה לעושה מהירה? למה אני צריך לעבוד מאהבה ולא מהירה? תן לי להישאר בשלב הנמוך, להגיע לשלב כזה של אהבה. על זה אמר ורקיע דומה לכיסא כבוד. כי על ידי זה יזכור שמתוך אהבה יבוא לדבקות השכינה, מקום חוצבה של הנשמה. כי כל ירא מתרחק מן זה שהוא ירא ממנו. והאוהב משתדל למיד, תמיד לדבק בנאהב לו, כי על כן יבוא על שכרו. הרקיע, הים נמצא למטה, הרקיע למעלה, מים תחתונים, מים עליונים. מה המעלה של הרקיע על הים? שהרקיע קרוב יותר לכיסא הכבוד. אם אני עובד בן אדם מהיראה, אני רק מתרחק ממנו. אם אני בא לעבודה בזמן, כי אני מפחד שהבוס יפתח על העיניים, אז כשאני רץ לבוקר לאוטובוס ואני מדמיין את העיניים שלו, זה גורם לי עוד יותר לסלוד ממנו. עוד יותר תפילה חרישית שהיום הוא יאחר שיבלע אותו דג בדרך. עוד יותר תפילה חרישית שהוא ימצא לו מקום אחר בטוב בנעימים בשוויץ, זה שפה יהיה בוס חדש ונחמד. אני עובד אותו, וזה רק גורם לי להתרחק ממנו. כי אני עובד אותו מהירה. כי הוא מפחיד אותי. כי הסיבה שאני לא ממשיך ללחוץ על השעון מעורר ולישון מהבוס המפחיד הזה. אני ירא ממנו. אני גם לא יכול לקבל ממנו כל כך. אני יכול לקבל ממנו, תבוא מחר שעה קודם, אחרת ירידה במשכורת. אבל אני לא יכול לקבל ממנו את סל החיים. מוי ואבוי להברך, וזה לא דרך. בפרט היום שמשלמים בכולל פחות משכר מינימום. איזה פחות? רחוק משם. פרוטות. פרוטות. הקימו את הכולל, הם אמרו, יהודי מוכשר, שיכול לשבת ללמוד תורה כל היום. שעות, שעות, זה הרבה יותר בנטו מבן אדם שעובד במשק הישראלי. הוא תורם מעצמו. ובמקום להביא הביתה משכורת ממוצע ומעלה, לא יודע מה ממוצע היום, 11 ומשהו, אז נגיד במקום להביא 15, הוא בכולל והוא יביא רק שכר מינימום. 5,300. אין כולל אחד בארץ נראה לי שמביא 5,300. אמרו לי שיש איזה אחד בירושלים. זורקים לך 600 שקל פלוס דתות. זה גרושים, זה כלום. אוי לנו מאברך. אוי לנו, ואם כן, אני אומר לך לכולל אחר. שהוא בלחץ מהראש כולל שיזרוק אותו ולכן הוא בא בזמן. עדיף תמכור פיצה. תבוא לכולל משמחה, מאהבה, מחדוות הלימוד. כן, יש בן אדם לחברו שאם יש לך עיסוק חשוב, אתה דוחה אותו כי החברותה. בן אדם לחברו, למה לתקוע אותו? אחרי זה יש בעיה בהספקים. נכון שלפעמים אתה צריך בגלל הגבולות, ולפעמים לא. עכשיו המחייב שיש לך בבית, בחור ישיבה לפעמים שהפסיד סדר, לא יודע, אולי סתם ישן. אברך שהפסיד, יש ביטוח לאומי, יש עניינים עם הילד בגן, זה פתאום לא מרגיש טוב. יש אילוצים, אני לא אומר שלא. אבל אוי לנו מהאברך שרץ בבוקר כי הראש כולל הוריד לו 50 שקל. רוץ בבוקר, גם ככה לא משלמים כלום. רוץ כמעט, רוץ בבוקר ללמוד את התורה מאהבה, להתקרב. אבל אברך כזה, שרץ בבוקר כי הוא תוך כדי מחפטר את הכפתורים כי הוא רועד מהראש כולל, הוא לא יכול לקבל ממנו. הרי ראש כולל זה לא רק, לפעמים יש אברך שהוא מתנדב לרשום מי בא ומתי, אבל הראש כולל זה שדמות רבנית, דמות של תלמיד חכם, מאוד מומלץ להיות בבית מדרש עם דמות לחיקוי. והוא יבוא וייעץ לך. עצה בעבודת השם, עצה בחינוך הילדים, עצה בשלום בית, עצה במידת הביטחון, במידת השמחה. איך תקבל ממנו אם אתה כל בוקר מתרחק ממנו כי אתה מפחד ממנו? אל תעבוד אותו מהירה. תאהב אותו, תאהב את בית המדרש, תאהב לבוא ולשאול אותו שאלה ולהתחכם. לך לבית מדרש שאתה נהנה מראש בית המדרש שמדי פעם מוסר איזושהי שיחה, או אומר איזשהו הגיג נחמד, או מסדר לך בעיה, אתה בא אליו עם סוגיה מורפלת ויוצא מסודר. תהנה! אוי לנו, לא טוב גם בחורים לפעמים שיש להם חיכוכים ולא אוהבים את הצוות בישיבה, לא יכולים לקבל. אתה לא יכול לקבל מהמשגיח בישיבה אם יש לך חיכוכים איתו. לכן בהרבה מקומות יש משגיח אחד שאחראי על הזמנים, ומשגיח אחר שאחראי על המוסר ומייעץ לך ונותן לך, ואין עונשים ואין כלום, ואתה גם יודע שהוא לא מעביר מידע. אחרת אתה לא יכול לקבל ממנו. אז המעלה של הרקיע, של המים על העליונים, על הים, על המים התחתונים, שהוא קרוב יותר לכיסא הכבוד. הוא מזכיר לי את כיסא הכבוד, כי הוא קרוב יותר לכיסא הכבוד. ואם אני אעבוד את השם מאהבה, אני אתקרב אליו יותר. והנשמה שלי רוצה דבר אחד. הגוף רוצה תאוות. הנשמה רוצה וגם הנפש לא תמלא. הנשמה רוצה קרבת אלוקים חיים. זה מקום חצובה, היא הגיעה משם. היא רוצה כל הזמן, יש כוח משיכה של הגוף למטה, וכוח משיכה של הנשמה למעלה, היא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז תאבות השם כמו הרקיע ולא כמו הים, כי הנשמה שלך יהיה לה טוב, תהיה קרוב יותר לקדוש ברוך הוא. מקום חוצבה של הנשמה. כי הירא מתרחק, אבל האוהב
מדבק, נמצא שהאהבה תכלית ההצלחה. מי שעובד את השם זה תכלית ההצלחה שלו. כי על ידה יזכה להידבק בכיסא כבוד. ועל ידי שיציץ ויסתכל בציצית, שתזכיר לו את הים, שיזכיר לו את הרקיע, להסתכל ברקיע, יהיה נזכר לכיסא כבוד. אם היא תזכיר לי את הרקיע, אז אני לא יודע אם יש עניין כל פעם שתזכיר לי את הים ואז את הרקיע, או ישר את הרקיע, לא יודע. אבל הכל פנים, ועל ידי שיציץ ויסתכל ברקיע, יהיה נזכר לכיסא כבוד. על ידי דמיון הצבעים. דמיון הצבעים. זה יזכיר לי את כיסא הכבוד שאני רוצה להיות קרוב לשם. אני רוצה להתקרב לשם. ולפי שיש כאן רמז לשכר נגלה של העולם הזה הבא בזכות העירה, ולשכר נסתר שבא בזכות האהבה. מעניין, כמו שעבד השם מהירה זה בעולם הזה, מהאהבה זה בעולם הבא. כמו שאמרו בנהנה מיגיע כפיו, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. על כן נאמרה פרשה זו, ועשו להם ציצית בלשון נסתר. ועשו. גוף שלישי. לא ועשית. לא ותעשה. ועשו להם ציצית גוף שלישי. ואחר כך והיה לכם, לשון הווה, לציצית, בלשון נוכח ונגלה. וזהו פירוש יקר, אומר הכלי יקר, לאהבות השם מהירה ואהבה, זה מזכירה לי הציצית. וזהו טעם ח' חוטין, ה' קשרים, סך הכל י' ג', מה זה י' ג' כמספר? אהבה. אהבה גימטריה י' ג', זה לא התרי"ג שהבאנו אז מרש"י, זה אהבה גימטריה י' ג', לעבוד את השם מאהבה. אומר האלשיך הקדוש, למה אנחנו אומרים ולא תטורו אחרי לבבכם? ואחרי עיניכם. מי רואה קודם? העין רואה, חומדת, מביאה אל הלב, ואז אתה מחליט אם לחמוד לכאורה היה מתאים אחרי עיניכם ואחרי לבבכם, כי העין היא הדבר הראשון שפוגעת, והיא מביאה אל הלב. שואל האלשיך הקדוש, למה נאמר אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ולא אחרי עיניכם ואחרי לבבכם? הוא אומר, בן אדם הולך ברחוב, בפרט אם אתה ברכב, אין ברירה, אתה חייב להסתכל, אחרת אוי ואבוי. אוי ואבוי, או מתאונה, או מדוח של שוטר. היום זה נהיה נורא. אתה רואה מישהו או מישהי מתכננת לחצות מעבר חצייה, כיצא לי. בוא נהיה במדרכה בכלל. מתכננת לעבור במעבר חצייה, ולא נתת לה 250 שקל, יכול להיות גם נקודות. וואלה, אני לארג' איתך ויתרתי לך הנקודות. מה הנקודות? מה עניין אותך? מה, אני מסכן את הציבור? 500 שקל. אז אתה אומר 250, יצא איתי בזול. לא ירד. דלת אמותי לא הייתה מהכביש בכלל. היא שם, היא מתכננת. איך אני יודע אם מתכננת? אתה רואה, עם הכיוון לשם. מתכנן, אז צריך להסתכל כל הזמן. כל הזמן להסתכל. זה חבר לפי זה בעיר כמו בני ברק, אתה יודע מה, הלחצן היחיד באוטו זה ברקס, אחרת אתה לא תגיע לשום מקום. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בני ברק גם ככה מאוד מסוכן לנסוע. בני ברק זה העיר היחידה בארץ שבחיים לא תראה ילד בן 4 עובר את הכביש לבד. יש פה חינוך. אהבת עליך כמוך. תמיד יהיה לו אח בן 3 שהוא יחזיק לו יד. עוזר לאימא, גורר אותו איתו. אבל הכי הרבה תמונות, זאת העיר הכי עשירה ולא משקיע גם. תשמעו לנו אותה. העיר הכי עשירה זה בני ברק. הכי עשירה במה? מאיפה הוא מקבלת? כמה זה מיסים? אתה מתכוון מהאזור התעשייה? אני בתור ילד, לפעמים הייתי מתארח אצל בן דוד שלי, שגר בנתניה, הייתי אצלו שבתות. הוא היה מגיע שבתות אליי. היה לנו ויכוח קבוע בתור ילדים, איפה בניינים יותר יפים. בני ברק או נתניה. עכשיו שם היה כל מיני, פתאום באמצע הבניין מגן דוד כזה מרחף בית חלד וזה, ופה... אבל זה אנחנו התווכחנו. הוא פגש אותי לאחרונה, ובלי הנהרה עבר כמה שנים. הוא אומר לי, אני עד היום לא מבין, איך חלמת לומר לי שבבני ברק יותר יפה מנתניה בניינים? בוא נה, אתה לא נורמלי, הבניין הכי מכוער שם, חברון יותר יפה מצוען של מצרים. הוא אומר לי, איפה אתה? אמרתי לו, אני באמת עד היום לא מבין. אני לא מבין עד היום איך לא... לא מבין עד היום, אתה גר בעיר חוף ים, איך עד היום לא הבנת אותי? מה אתה משווה? בבני ברק הרבה הרבה יותר יפה מנתניה. הוא אומר, עד היום אני...
עכשיו אני מבין שבתור ילד כנראה התכוונתי ליופי הרוחני כאן, לסברות של הרמב״ם. אתה רואה מרפסת יוצאת, מה אתה רואה? יהודי עושה שם הדף היום מכל בוקר. נתניה, אתה רואה מרפסת יוצאת, מה אתה רואה? אתה רואה יהודי מעשן שם, לא יודע אם בשבת או ביום חול. עד היום אני אומר לו, היופי שבני ברק הוא יופי אמיתי. יופי פנימי. יהודי פעם מתלונן הרב שטיינמן. אמרו לו, אני הולך ברחוב, בשביל הקבוע ליד הבית. פעם היה לי נחמד, הייתי רואה ירוק. חתכו את העצים כדי שלא יהיה אוהל כשלוקחים תומה, נפלים וכדומה. במקום העצים הגיעו מרפסות מכאן ומשם, נשקני מנשיקות פיו, התקרבו אחד לשני, לא נשאר שמיים לראות. אמרו לו, הכל מכוער פה. אמרו לו, הרב שטיינמן, קנית את רוג יפה? בטח, זה קלי וענווי, הוא התנהל לפניו במצוות, את רוג נאה, תלית נאה. לא ראיתי שיש זה קלי וענווי הוא בבניינים. אנחנו באנו פה לעשות רצונו. מי אמר שבבניינים יש זה קלי וענווהו? אשתי מתעסקת בעיצוב פנימי. תשמע את זה, היא לא תאהב, למה היא לא מזמן. בנו לעזר בניין בבני ברק. כל אחד יצא מפה, אחד משם. לא כל השכנים הסכימו לצאת. הבניין נראה נוראי. אבל המקצוענות היא לקחת בניין כזה ולהפוך אותו לחיצוני יפה. לעין הרע, עשתה להם עץ לי בחוץ וזה שיראה. מישהו אמר לה זה נזם באף חזיר. אמרתי לה, אין לך מה להיפגע, הפוך. תהיים הבסוטית של החיים. כי לקחת בניין, הבניין קודם היה לבניין שכולם ביחד יצאו. מה הבעיה? הולכים לחנות, בוחרים להם אבן שיש יפה, עושים פשרה בין השכנים, כל אחד רוצה צבע אחר, המעצבת פנים נהפכת לפסיכולוגית שלהם. אבל זה קל לקחת בניין חדש, או חדש ממש, או שכולם הרחיבו, ולבחור לו משהו יפה ולעשות צורה יפה, זה קל. זה קל לקחת בחור חתיך ולהפוך אותו, ולהלביש אותו יפה. החוכמה היא לקחת בן אדם שלא נראה טוב לעשות אותו יפה. אמרתי לה, לקחת כזה בניין שרק חלק מהשכנים יצאו, והכל בליטות והכל מכוער, ואותו הצלחת להפוך ליפה, זה שאמרו לך נזם באף חזיר, זה השמחה הכי יפה באמת, אתה הולך ברחוב שם היום הבניין הכי יפה ברחוב. כיפשו אותו הכי יפה, למרות שהצורה שלו מעוותת, אבל הצורה זה לא בעיה שלך. את לא משכנעת, תפקיד שלך זה לא לשכנע עוד שכנים להוציא, זה עולה הרבה כסף. אבל לקחת את זה כמו שזה נראה ולהפוך את זה ליפה, זה הגדלות. יותר יפה ממה שהיה קודם. אבל הרב שטיינמן אומר, ענה לאותו אברך, אדוני, באנו לפה לעשות רצונו, ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. זה חלק מעבודת השם או לא? בגד כתוב שתהיה כסותו נאה, יפה. לא, איפה מצינו זה כלי וענווהו בבניינים? מצינו דירה נאה מרחיבה דעתו של אדם, בפנים. אבל בניינים מבחוץ, מי אמר? יכול להיות שהוא גם בא לדחות אותו, כי הוא היה איזשהו צר עין, משפחה מולך, מרובת ילדים, לא יכולים עכשיו למכור ולעבור דירה. השיגו אישור להרחיב איזשהו חדר, תיתן לו ולך יהיה בזווית ההיא שפעם בשנה אתה מסתכל, לא תראה את הים, איזה ים בדיוק אתה רואה. וגם לפעמים בן אדם באמת מפריע לו שההוא חוסם לו את האוויר, חוסם לו את האור, מראה מפורשת, צריך להרחיק 800 לרוחב, 400 לגובה. אסור לך סתם להעפיד על השני ולהחשיך לו את הבית. אבל לפעמים זה נובע מצרות עין. למה שההוא ירחיב? אני מהזווית ההיא, בגללו לא רואה שם איזשהו עץ. העץ כבר לא קיים. פעם אחרונה שהסתכלת מהזווית ההיא, היה בגלגול הקודם. לפעמים ההתנגדות היא אמיתית, והפוך, ההוא שרוצה להרחיב הוא לא בסדר. ולפעמים, בהרבה מקרים זה מצרות עין. אני, אין לי כסף להרחיב את הדירת 70 מטר, למה זה עם ה-90 שירחיב ל-100? אבל יש לו עכשיו ילד עשרים, אה? לפעמים זה נובע מצרות עין. יכול להיות גם שהרב במקרה ההוא בא לדחות את צרות עין, לא יודע. אבל כל פנים הוא אמר לו, מי אמר שיש זה כלי ואנזהו בבניינים? הרב משגר עליהם יפה מאוד, אבל אנחנו, שמי משים, לא מקבלים מינימום על הניקיון וכל הזה, ושאחברים, לא רוצה להרחיב את הדיבור, הם גזלנים פשוט, אבל בעיניי, אני אומר לך מתוך כאב, לא... לא יודע, לא עסק שלי, לא עובד בעירייה. אני הולך לבוקר בנס לתפילה, אני טוען שבני ברק אמורה להיות העיר הכי נקייה בארץ. כי אנשים פה כל הזמן חושבים בלימוד. ובגלל הלכלוכים אתה לא יכול, אתה עוצר כל רגע. הוא אמר משהו חשוב, אבל לא נתתם את דעתכם. השירה גדולה מאוד, יש גם הכנסות ארנונות מכל האזור פה יותר מכולם. אבל אנחנו מקבלים, אתה יודע איך אומרים בעיניים, באוויר. לא עסק שלי, לא עסק של בית המדרש בכלל. אני לא קראתי כתבה, הוא כבר אמר. יאללה. בוא אני אגיד לכם באותו עניין, רב אברום גינוחובסקי ישב בבית מדרש בבני ברק, ומאוד הפריע לו, הוא ביקש אם אפשר לבקש מהעירייה לפנות שם את הפחים להזיז ממול. מה חשוב לרב אברום גינוחובסקי פחים? הוא היה לו חומרה שלא לשבת כאן וללמוד גם כשהוא רואה שם פח. קדושה.
וזה בדיוק יצא מול החלון שלו למקום הקובע בבית המדרש. אז זה הפריע לו. לכן אני אומר, הסיבה העיקרית שמפריע, ואני לא אומר קידוש שם שמיים שהעיר צריכה להיות נקייה, אבל לפעמים אתה באמת יוצא, ויוצא הרבה, זה לא צחוק, אבל אנחנו חוזרים מסדר ג', חושבים על מה למדו, חושבים בלימוד, חושבים על השאלה של החברותה, ונתקלים ונתקלים בלא נעים. זה הסיבה הכי גדולה, זה הייתה העיר שצריכה להיות הכי נקייה שיש, כי הכי הרבה אנשים חושבים כאן בלימוד התורה הקדושה. אומר, האלשיך הקדוש ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. בן אדם הלך ברחוב, כל שכן עשה ברכב, וראה תמונה, ראה משהו לא צנוע. אומר, הראייה הראשונה אין לו עבירה, כי הוא אנוס, נתקל. יכול להיות שלא היית צריך ללכת ברחוב הזה, ויכול להיות שאם היית חייב ללכת ואין ברירה, אז המשקפיים בכיס, ושיר המעלות לפני ושיר המעלות אחרי. אבל והיה והלכתי ואני אנוס וראיתי, אומר, הראייה הראשונה היא לא בעיה, לא תתבע על זה. אבל עכשיו הלב קיבל את המסר, והוא מחליט האם נסתכל שוב או לא. וזה דבר שמסור ללב, רק הקדוש ברוך הוא ראה את הישונים שחיים זזים או לא. הראייה השנייה היא ראייה שמגיעה אחרי הלב, היא ראייה של תאווה להסתכל שוב או לא. זה ראייה של תאווה. הוא אומר לכן אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, רק העין שמגיע אחרי הלב זה העין של האיסור. אבל העין שלפני הלב זה לא העין של האיסור, זה אנוס, זה נתקעתי. נתקלתי. רב דוב לנדו, שליטה, מרן ראש הישיבה, שאלו אותו, איך יש לך זיכרון? איך אתה זוכר את כל התורה כולה? באמת הזיכרון שלו, כל חזוני, לא יאומן. הוא אומר, מה אתם רוצים? זה פסוק מפורש, סוף פרשת שלח. הוא אומר, אני פשוט משתגל בזה. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אני שומר על הלב והעיניים. מה כתוב אחר כך? למען תזכרו, בזכות זה אני זוכר את התורה הקדושה. הרב עובדיה היה אומר שהזיכרון שלו זה בזכות שהוא שמר על שמירת העיניים. והסידם בבסלי אמר שהוא הגיע לדרגות של קדושה, אני חושב שהוא הוסיף ולהתבוננות ביוד כיוו כדרגות של קדושה, הוא אומר כי שמרתי מאוד על שמירת העיניים. דרגות של הקדושה. זיכרון של התורה הקדושה, כי תומה ותרה לא הולך באותו מוח. זיכרון של הקדושה. רבי ללופיאן, המשגיח הגדול מכפר חסידי, בעוד מקומות. פעם בחור בן 22 בקש מנו, אמר לו ראש הישיבה להתראות, אני לא אהיה הלילה בסדר, אני הולך לחתונה, השאל של אחותי. אמרו לו, איך אתה נוסע לשם? באוטובוס. שואל אותו, באוטובוס? ומה עם שמירת העיניים? תשתדל מאוד, זה חתונה של אחותך, אתה נוסע, אבל תיזהר מאוד בדרך. אמרו לו, ראשי ויהיה בסדר. הוא לא אהב את התשובה. יהיה בסדר? אמרו לו, אני בן 94. בעין אחת אני לא רואה בכלל רחמנא ליצלן, בעין השנייה קטרק. וכל פעם לפני שאני יוצא לרחוב אני רועד מפחד. והבעל דבר מגיע ואומר לי, אליהו, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה. ואני לא מקשיב לו, ואני נלחם איתו. ולכן מלא פעמים ביטלתי יציאות אפילו חשובות, כי אני מרגיש שהיצר הרע בדרך. ואתה בחור בן 22 עם שני עיניים בשריות, בריאות, וכוחך במותנך, ועוד לא נשאת אישה, הראשי ויהיה בסדר? החתם סופר, התחתן שלושה פעמים, הזיווג שני, זו האישה שהביאה לו את כל הצאצאים, החתם סופר הכתב, עד היום. הקלה השנייה שלו, קראו לה שרלי, הייתה ביתו של רב עקיבא איגר. היא נפטרה, בגיל 44 הייתה חולה. הוא מאוד פחד, הוא לא רצה לצייר את חמיו רבי עקיבא איגר, הוא לא הודיע לו. הוא גם לא הודיע לו שהוא התחתן זיווג שלישי. אבל פעם בין, נדמה לי פעם בשנה, רבי עקיבא איגר היה מגיע אליהם, והיא הייתה מקבלת אותו, מחכה לו בתחנת הרכבת, מה שלומך, אבא מקבלת אותו, בסדר פנים יפות, מארחת אותו, דואגת לו לפינה נחמדה בבית ללימוד התורה, ומגישה לו אוכל ושתייה. החתם סופר מאוד חשש מזה. מאוד חשש מזה, שרבי עקיבא איגר יצטער, עם כזה גדול הדור יצטער על הבת שלו. אז הוא אמר לי, אשתו השלישית, לכי לתחנת רכבת. תגידי, מה שלומך, אבא, זה לא שקר, כי הוא אביהם של ישראל. תקבלי אותו הביתה, תגישי לו, תשקיע אותו, וכך היה. הוא לא שם לב. הוא לא שם לב, הוא לא שם לב, ולא תטורו. אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, רב ברוך ליבוביץ'. אמרו לו שהוא צריך להירגע, הוא גר בליטה. הוא צריך להירגע על החוף ים בגרמניה, שם אני יודע מה, המינרלים של הים יעשו לו טוב. הוא לא רואה לבד, הוא יצא עם מלווים, ילמדו שם, יפתחו ישיבה על חוף הים בגרמניה. ויזות, אישורים, נסיעות ארוכות ברכבת, ממיליטה לגרמניה, ועד שהגיעו כבר לאדמת גרמניה, אחד מהתלמידים אמר, ראש הישיבה, בחוף ים לא יהיה פריצות.
כי תראו מה זה, הנצרות של אז, הכנסייה דאגה שיהיה נפרד גברים נשים. דרך כלל תגידו את זה היום. אבל בדרך, לפני שנגיע לחוף הגברים, הרי החוף ליד הוא נשים, שלא חלילה תהיה בעיה של צניעות, אז אני רק ממליץ לכל הפמליה, ואני רוצה להגיד לראשי, ולדעת מראש, שלא חלילה יחשנו את הראשי, ומאוד להיזהר עם העיניים למטה. אומר ברוך ברלבוביץ', יש כאן חשש לצניעות? כל התורה שלמדנו, אנחנו רוצים לזכור. יש כאן חשש? אומר הביתה. הראשי וויזות, מזוודות, נסיעות, כספים, תורמים, בריאות. יש כאן חשש ללא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? אמר ברוך ברלבוביץ', חזרה לליטה, כל הנסיעה כלא הייתה. והשם דאג, ועוד היו ימים של בריאות ושנים טובים. חזרה לליטה, לא פחות ולא יותר. היה יהודי בשם רבי צלאל גולדשטיין, היה נקרא החלבן מירושלים, לא החלבנה. היה נקרא החלבן מירושלים, החזוני שאמר שהוא למד דבר צדיקים נסתרים, מאוד מאוד הפליג בשבחיו. אותו יהודי, העירו לו לפעמים שהכובע שלו, הלבוש כבר כל כך נראה ישן וריחות לא טובים, העירו לו, זה לא כבוד התורה, אולי תחליף. הוא היה אומר, יש הרבה נשים שיוצאות בבוקר בשעה המוקדמת, שאני עובר בשוק, יוצאות מבתיהם, רק נסיים את המקרה, ולפעמים לבושות לא צנוע. הוא אומר, אז מה עשיתי? לקחתי את הכובע שלי, והתבלתי אותו בחלב מאוס, בריח לא טוב. הן מרחוק מריחות אותי ונכנסות פנימה. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם והחזוני שהעיד עליו שהוא מלמד וב צדיקים של הדור. למה אמר הרב עובדיה ולעבדים לחיים לחיים מרן ראש הישיבה? למען תזכרו. אם נקפיד על שמירת הלב והעיניים אז נזכה להגות ולזכור את התורה הקדושה.